הורים יקרים, ערב טוב וברוכים הבאים. שמי נטע פינטו, רכזת הורות ומשפחה באגף פסיכולוגיה בשפ"י משרד החינוך. אנחנו נמצאים בימים קשים בהם ההתמודדויות ההוריות הן רבות. בימים אלה ההורים נושאים תפקיד משמעותי ומהווים עוגן עבור הילדים. לכן חשוב שנדאג גם לעצמנו, נדע לעצור ולהתמלא בכוחות. משרד החינוך מפעיל קו לסיוע רגשי מיוחד לילדים והורים שמספרו כוכבית 6522. אתם מוזמנים לפנות להתייעצויות גם בשירותים הפסיכולוגיים ברשויות וגם דרך צוותי החינוך והיועצות בבתי הספר והגנים. אל תישארו לבד. בכל יום שני מתקיימות הרצאות להורים בשיתוף הנהגת ההורים הארצית. אנחנו ממשיכים גם ברגעים קשים אלו לתת ידע וכלים רלוונטיים לכם ההורים. כל הפרטים על ההרצאות האחרונות והבאות מופיעים בדף הפורטל, בפורטל הורים של משרד החינוך. קישור יהיה בצ'אט. הערב נשמע את צחי גלצר, פסיכולוג חינוכי, מומחה ומדריך, מנהל שפ"ח אלקנה ומנהל מרכז משפחה בקשב. הוא ישוחח איתנו על פיתוח מוטיבציה והנאה פנימית, ויענה על השאלה כיצד אנחנו כהורים נעזור לילדינו לפתח מוטיבציה ללמידה, ובכלל אל עבר מטרות בתחומי החיים השונים. אז שיהיה לנו ערב מעניין, ולך צחי. תודה נטע. רואים את המצגת, נכון? כן. טוב, אז שלום לכולם, שמי צחי גלצר, אני פסיכולוג חינוכי, מומחה מדריך, מנהל את השירות הפסיכולוגי באלקנה ואת מרכז משפחה בקשב. סוגיית המוטיבציה פוגשת אותנו בימים כתיקונם ובימי מלחמה, אז חשוב לתת את הזמן להתבונן על הסוגיה הזאת. העולם המערבי מלא דרישות וקצב החיים גבוה מאוד, וכבר מגיל צעיר אנחנו נדרשים לעמוד בציפיות של הסביבה ולמלא דרישות, זה לא תמיד מסתדר עם הרצונות האישיים שלנו, ובעיקר לא עם מערך הכוחות ונטיות הנפש האישיות שלנו. הסביבה דורשת מאיתנו למלא דברים, וזה לא תמיד מתאים למי שאנחנו. פעמים רבות הילד והאדם הבוגר יכולים להרגיש חנוקים מדרישות הסביבה, ולא תמיד מצליחים להסביר לעצמם למה. אז במפגש הזה ננסה לתת תשובה מסוימת לשאלה הזאת, דרך העדשה שנקראת מוטיבציה. אז מה זאת מוטיבציה בעצם? עכשיו יש מלא הגדרות למוטיבציה, וזה באמת, האמת, ההגדרה פחות מעניינת אותי, אבל בואו נראה אותה רגע, ותוך כדי גם תתבוננו על המרכיבים הפנימיים שבתוך ההגדרה הזאת, הם ילוו אותנו בהמשך. אז מוטיבציה היא הכוח הפנימי, שימו מרקר על כוח פנימי, שמניע אותנו לבצע פעולות, ולהתמיד בביצוען לאורך זמן, שימו מרקר על המילה להתמיד, זאת על מנת להשיג מטרות, שימו מרקר על המילה להשיג מטרות, שאנחנו תופסים כחשובות ערכיות, חשוב, ומה שחשוב לנו זה הערך שלנו, או פרקטיות עבורנו. ואנחנו תכף נפרט את הדבר הזה קצת יותר. אבל לפני בעצם שאנחנו מתחילים, יש שאלות שחשוב לשאול. אז בעצם בואו נראה, ואלה השאלות שנתעסק בהן היום במפגש שלנו. בכלל, מה זאת מוטיבציה? איך מתפתחת מוטיבציה? שאלת כל השאלות, איך מפתחים בכלל את המוטיבציה? עוד שאלה סופר קריטית, תנסו להתחבר, אגב, אני אגיד את זה עוד כמה פעמים תוך כדי כנראה, תוך כדי שאנחנו מדברים, תתחברו לאיזה ילד או לכם או למבוגר, למישהו שמעסיק אתכם, תנסו לראות מה מהדברים אתם עושים טאפינג. של מי המוטיבציה? שלי, של המבוגר שרוצה משהו מהילד או של הילד עצמו? מוטיבציה למה? למה יש מוטיבציה? גם זה ניגע הרבה. נדבר על מיתוסים שגויים שיש על מוטיבציה,
ונסיים, וזה חלק מאוד מאוד חשוב, איך מעוררים מוטיבציה. כדי שהמוטיבציה תהיה, אני כבר אתן טיזר, מוטיבציה פנימית אמיתית. אז בעצם יש לנו גם הרבה מאוד תיאוריות של מוטיבציה. אנחנו נשען באופן רחב, קודם כל, על תיאוריה מרכזית של ריק לבוי. בעצם כדי לענות על השאלה הראשונה ששאלנו, איך מתפתחת מוטיבציה, אז ננסה ביחד להכיר את אחת התיאוריות, הן יחסית המקיפות ביותר, זה אחת מתיאוריות הצרכים בנושא מוטיבציה של ריצ'רד לבוי, וכולכם מכירים אותו מהסרטון האסימונים נגמרים, ומי שלא מכיר, זה הזמן לרשום לעצמכם לראות. ניתן לכם שנייה, תרשמו, כשהאסימונים נגמרים, כשאני מסיים תלכו לראות, 11 דקות. וריק לבוי מדבר על 8 הכוחות של מוטיבציה. ובעצם הוא טוען שלכל אדם, ילד, מבוגר, יש מערכת מניעים ייחודית שמעוררת בו שאיפות ודוחפת אותו לפעולה. ו8 הכוחות הבסיסיים האלה מעוררים באדם את הכוח לפעול ולהשקיע מאמצים כמעט בכל פעולה שהם רוצים לעשות. עכשיו חשוב להגיד, כל אחד מאיתנו מושפע במידת מה מכל אחד מהכוחות האלה, אין משהו סטרילי טפלוני. זאת אומרת שכל הכוחות יכולים להופיע אצל כל אחד מאיתנו ברמה מסוימת. אבל כן, לכל אחד מאיתנו יש פרופיל של כמה כוחות שהם יותר דומיננטיים. בסדר? אז אלה הכוחות, ועכשיו ננסה לעבור עליהם. אז שוב, כמו שאמרתי מקודם, תוך כדי שאני מציג את כוחות המוטיבציה, בראש שלכם תחשבו כבר על ילדים, אנשים שאתם מכירים, תנסו לראות מה הכוחות הדומיננטיים אצלם. למה? כי אם נכיר את הכוחות הדומיננטיים, מה יקרה? נצליח לחשוב על הדרכים, לעזור להם לפעול. בסדר? זה ההיגיון שעומד בבסיס תיאוריות צרכים. אתה עונה על צורך, אתה מסוגל לחבור אל הדרכים להניע את האדם. אנחנו לא נסתפק רק בתיאוריה הזו, אנחנו נתחיל איתה. אז בואו נתחיל. הראשון, הכוח הראשון שמדבר על ריק לבוי, זה חברות, סוציאליזציה. זה בעצם צורך של האדם להשתייך לקבוצה. בעצם אדם חברותי, וכולם חברותיים במידה כזו או אחרת, אבל אדם חברותי יותר זקוק לקבוצת השתייכות. והמנוע שלו בכלל לפעול בעולם, ההשתייכות היא המנוע שלו. לאדם כזה שיש צורך בחברות, יש חברים רבים בדרך כלל, הוא נהנה מאוד מהקשרים איתם, הוא אוהב להיות חלק מקבוצה, הוא משקיע מאמצים רבים מאוד בבנייה ושימור מערכות יחסים עם אחרים, יוזם, מתחזק קשרים ממש באדיקות, הרבה פעמים על חשבון הלימודים, ואז אנחנו כאבא ואמא או כמורים שואלים את עצמנו, מה קורה לך, למה אתה לא משקיע בלימודים, אתה רק עם חברים, רגע, תבין שנייה את המנוע שלו, בוא ננסה להשתמש במנוע הזה. אז מה לדעתכם אפשר לעשות כדי לגרום לפעולה אצל ילד שזה הכוח שמניע אותו? תרשמו רגע בצ'אט. אני ממשיך. אני אעשה עצירות להתבוננות שחשוב לי שתעשו עם עצמכם, או בצ'אט או על דף. בסדר? תוך כדי שאתם חושבים על ילד או מבוגר שאתם מכירים. הכוח הבא. אוטונומיה. אוטונומיה זה בעצם צורך בעצמאות. אדם שהוא בעל צורך באוטונומיה, אוהב להיות עצמאי. הוא לא אוהב לקחת חלק בעבודות קבוצתיות. שוב, על מדרג, מה שמעורר בו השראה זה פרויקטים יחידניים שבהם התוצאות תלויות בעיקר בתפקוד שלו. הוא עצמאי, הוא רוצה שיראו את העבודה העצמאית שלו. אז כבר נתתי לכם את מאחור מה אפשר לעשות, אבל תחשבו עוד פעם מה אפשר לעשות כדי לגרום לפעולה אצל ילד שזקוק להרגיש אוטונומי, זקוק להרגיש את העצמאות הזאת. אתם יכולים גם לרשום בצ'אט וגם לעצמכם. הבא בתור, סטטוס, הצורך להיות חשוב. ושוב אני מדגיש, אין מישהו שיש לו כוח אחד, זה מעורבב. אנחנו עושים פה הפרדה סמנטית, אבל באמת לכולנו יש את כולם, ויש את כמה שהם בולטים יותר. סטטוס, הצורך להיות חשוב.
אז אנשים כאלו, הדימוי העצמי שלהם קשור הרבה פעמים לדעות של אנשים אחרים. אדם שמונע על ידי סטטוס, הוא יכול להיות מודאג מאוד מדעתם של אחרים, באשר לתפקוד שלו, להתנהגות שלו, להתקדמות שלו. הוא רוצה להשביע רצון, הוא יכול להיות רגיש לביקורת, הוא חושש לגרום אכזבה וצער, הוא יכול לרצות, בסדר? אבל מה עומד בעצם הדבר הזה? מאחור כל הדוגמאות שנתתי, הצורך להיות חשוב, להיראות חשוב בעיני הסביבה. שוב, מה אפשר לעשות כדי לקחת את הצורך הזה ולגרום לילד להתקדם לפעולה בתחום מסוים תוך כדי שימוש בצורך הזה? הבא בתור. סקרנות. סקרנות זה הצורך לדעת. בעצם אדם שהוא סקרן, הוא זקוק ללמידה, הוא צמא לידע חדש, נהנה ללמוד על כמעט כל נושא שבעולם. אם אתם זוכרים שהיינו ילדים, אולי זה אני בעצם, היינו פותחים את בריטניקה לנוער או אנציקלופדיות, מתחילים לקרוא וללמוד אותם. יש מניע, רצון לדעת. האם הילדים שלנו הם כאלה היום? לפעמים אנחנו מרגישים שאין להם מוטיבציה ללמידה. עוד מעט נדבר על מיתוסים. למה כן יש לו רוצה ללמוד? באיזה תחום בחיים של הילד אנחנו נראה אותו הולך ולומד לבד, למידה עצמאית. יש לו פתאום צורך להרחיב את תחום הדעת, בתחום דעת מסוים. תתבוננו על זה, תנסו לראות מה מעניין אותו. מהמקום הזה אפשר לחבור אליו, בסדר? התחום הזה שיעניין אותו, ויהיה תחום שהוא ישאל שאלות עליו, הוא ייהנה לחקור, אפילו באופן לא רשמי, זאת אומרת, זה יהיה הרבה פעמים לא משהו שלומדים בבית ספר. ואז אנחנו נראה פער בין תחומים שנרגיש שהוא עצלן לא מתפקד, כביכול תכף נתעקע את התפיסה הזאת, לבין דברים אחרים שהוא ממש בעל מוטיבציה. אז זה יהיה צורך לדעת, וחשוב לדעת באיזה תחום. אז גם פה תחשבו מה יכול לגרום לפעולה אצל ילד, שזה הכוח שמניע אותו. אוקיי. הבא בתור, ולא להיבהל מהמושגים, ננסה להסביר את זה יותר. אגרסיביות, שזה צורך לתבוע זכויות. אז בעצם צורך של בן אדם באגרסיביות, תכף אני אשנה את ההגדרה הזאת, נמתן אותה, לא בהכרח שלילי או מזיק, ניתן לתעל אגרסיביות לפעילויות חיוביות, למשל מנהיגות, אישיות אסרטיבית, או לפעילויות שליליות כמו בריונות, לאיים על אחרים. אז אנשים כאלה מוכנים להתעמת עם מה שנתפס אצלם כחוסר צדק, חוסר הוגנות, וכולכם מכירים את הילדים שהם נלחמים, לוחמי צדק, על כל מיני דברים שמרגישים להם חסרי צדק. עכשיו, עימותים כאלה, קונפליקטים כאלה, מלחמות כאלה, יכולות להיות הולמות חברתית, ואז זה יהיה ויכוח, ויכוח הגיוני, ויכוח מתורבת, או עמידה על זכויות באופן אסרטיבי, או זה יכול להיות עימות לא הולם, כמו הפרעה, התגרות, חוצפה, מריבות. בסדר? אבל מה בגדול? אנשים שזה הכוח שלהם, מעוניינים בהרחבת טווח ההשפעה שלהם, רוצים שהרגש שלהם, הרגשות שלהם, הדעות שלהם יזכו להכרה ויענו. בסדר? אז חשוב להדגיש כאן, אנחנו נסייע לילד ללמוד את ההבדל בין תוקפנות, אסרטיביות וקורבנות. אז מודל נחמד לילדים, אני מניח שהרבה מכירים פה, ואם לא, תחפשו את זה בגוגל, כריש, דולפין וסרדין. בסדר? בייסיק. אני חושב שרובכם מכירים. אז בעצם אנחנו רוצים ללמד אותו איך לתעל את הצורך לתבוע זכויות באופן אסרטיבי, שזה בעצם היכולת לשמור על הזכויות של עצמו ולא לפגוע באחר. בסדר? אבל מה חשוב לענייננו שאני רוצה להדגיש פה, כי אנחנו לא בשיעור על מיומנויות חברתיות, אני רוצה שתכירו שיש את הכוח הזה שמפעיל את הילד. אם אני מכיר את הכוח, אז אני יכול לסייע לו לכוונן את דרך הביטוי של האגרסיביות הזאת, שהיא תהיה אסרטיבית, דולפין, שומרת על עצמו ושומרת על הסביבה. הבא בתור, כוח. אז בעצם כוח זה צורך בשליטה. אנחנו רואים הרבה פעמים את הכוח הזה, הוא כוח די דומיננטי,
אז אדם שיש לו צורך בכוח, והוא רואה חשיבות רבה בשליטה, בהשפעה על אחרים. אנשים כאלה יכולים להיות, תראו, את שני צידי המתרס, מצד אחד עם דימוי עצמי חזק מאוד, משמעותי מאוד, או מצד שני דימוי עצמי חלש מאוד. והצורך שלהם בכוח יכול לנבוע מתחושת ביטחון, או מתחושת חוסר אונים. אבל בסופו של דבר, ממה הם ייהנו? הם ייהנו מאחריות שנותנים להם, מסמכות שנותנים להם. שוב, עניתי לכם כבר את התשובה לשאלה מה אפשר לעשות כדי לגרום לפעולה אצל ילד כזה. ניתן לו אחריות, ניתן לו סמכות, ניתן לו את חוויית השליטה על סיטואציה, אבל באופן כזה שמועיל לו ומועיל גם לסביבה שלו. אוקיי, הבא בתור. הכרה. הכרה זה בעצם צורך באישור, recognition, וכמעט אין בן אדם שאין לו את הצורך בהכרה. רוב האנשים בעולם מונעים על ידי צורך בהכרה, אישור מהסביבה החיצונית על ההישגים שלהם ועל המאמצים שלהם. אני לא חושב שזה דבר רע. אני חושב שזה דבר נכון ללמד את האדם, לתת לעצמו הכרה פנימית. נדבר על זה בהמשך, שנדבר על מה אפשר לעשות יותר כדי לייצר הנעה לפעולה, אבל צריך גם להכיר שיש את הצורך הזה באישור. איך אנחנו עושים את זה? באופן שמעצים את האדם מולנו ולא מקטין אותו. ולאט לאט גם הופכים אותו לבן אדם שמצליח לעשות את זה כמנוע פנימי של עצמו, לתת לעצמו הכרה פנימית, ולהפוך את הצורך באישור לצורך באישור פנימי שלו את עצמו. והרבה פעמים בתרבות המערבית שלנו שלא מרוצה מכלום, עבודה מאוד מאוד קשה, ואנחנו צריכים לעבוד, לתת לבן אדם את היכולת לחמלה עצמית, לקבל את עצמו בצורה טובה. הבא בתור. הצורך בהשתייכות הוא דומה מאוד לכוח הראשון שהזכרנו, חברות, וצורך להיות בקשר. אז אדם שמונע על ידי השתייכות, הוא רוצה להיות בקשר עם אחרים. אנשים כאלה צוברים כוח מההשתייכות, מחפשים הרבה פעמים אישור של מורים וקשר איתם. אז שוב, זה דומה לראשון, נשאיר אותו רגע ככה. אז אחרי שחשבתם על כמה דוגמאות תוך כדי שדיברתי על דרכי ההנאה ועל כוחות שהצגנו, אז בואו נראה עוד כמה כוחות, אני אאסוף אותם. אז בעצם יש לנו כמה דוגמאות לדרכים להנאה, דרכי הנאה, שוב, לפי לבוי, לפי התיאוריה שלו. מי שרוצה אגב להרחיב חלק מהדברים שאני אומר פה בתיאוריה שלו, שיקרא את הספר שלו, פריצת דרך במוטיבציה. אז הוא אומר ככה, לכל ילד יש דפוס ייחודי של כוחות שמניעים אותו. בעצם טכניקה שמעוררת מוטיבציה בילד אחד, יכולה לא להשפיע בכלל על ילד אחר. בסדר. אז אחרי שרשמתם לעצמכם, אמרנו לכל אחד, לכל כוח מה הדברים שאפשר לעשות כדי להניע את הילד, בואו נראה כמה דוגמאות מרכזיות שלבוי אומר לנו. אז הראשון זה מתן פרויקטים. למי מתן פרויקטים יכול לעבוד? תרשמו לי בצ'אט. זה לא בוחן. כותבים לי כאן משימתי, אוטונומיה. תגידי לי, מעולה, אוטונומי, מעולה, נכון, פרויקטים לילד אוטונומי, או לילד סקרן, סקרן לידע, מעולה. לטיפוס הסמכותי. שמה יעניין את הטיפוס הסמכותי, שדיברנו אם זה הכוח, זה פחות, אם זה ילך לפרויקטים של מתן כוח, אז לגמרי זה יעבוד גם שם, נכון. קשר עם אנשים או קבוצה, למי זה יכול לעבוד? שוב, די פשוט. שמו? השתייכות, הסתייגות. השתייכות, חברות, מעולה. מתן שבח. מתן שבח עובד. אגב, אתם יודעים איך אפשר להבחין שבאמת יש פרופילים שונים? כי אתם תראו שלחלק מהילדים דברים יעבדו, למשל ברשימה החלקית שרשומה פה, חלק מהילדים דברים יעבדו ולחלק ממש, אבל ממש לא יעבדו. למשל מתן שבח, יש ילדים שזה ממש יניע אותם לפעולה, ויש ילדים שזה יכבה אותם. מסכימים איתי או לא מסכימים איתי? תחשבו על ילדים שזה יעבוד וילדים שזה לא יעבוד. אבל איזה ילדים מתן שבח יכול לעבוד? למשל,
אלה שיש להם צורך בסטטוס, הכרה, השתייכות, ומתן פרסים, גם סטטוס, הכרה, השתייכות, כוח, יוקרה וכוח, בסדר? כל מיני דברים שאנחנו נעשה לפי לבוי, שצריך להכיר את הילד ואז לפעול. אמרנו בתיאוריות צרכים, אני רוצה לקחת את הצורך ולתת לו מענה ספציפי בהתאם לפעולה שאני אעשה כדי לגרום לו להנאה. אנחנו עוד נחזור ללבוי, אבל אני רוצה טיפה להרחיב את זווית הראייה שלנו. בסופו של דבר אי אפשר להישאר רק בתיאוריה אחת. אז בואו נרחיב את זווית הראייה שלנו לתיאוריות נוספות, ועוד מעט כשנדבר על הדרכים לעורר מוטיבציה, אז אנחנו נראה שמכלול זוויות הראייה האלה עוזרים לנו בהבנת גורמי המוטיבציה, ועוזרים לנו לדייק את דרכי ההנאה השונות. אז את פירמידת הצרכים של מאסלו כולכם מכירים. נעבור עליה בקצרה. בגדול, הרעיון בתיאוריה אומר שקיימת היררכיה של צרכים. צרכים שמה? שמאורגנים על פי סדר חשיבות. אז התיאוריה הזאת מניחה שרמה מסוימת של צורך היא יכולה לבוא לידי מימוש, ואז היא לא תפעל עוד כגורם שמניע את האדם לפעולה. זאת אומרת, מימשתי את הצורך שלי לרמה הבסיסית, היא כבר לא פועלת עליי, ואני יכול לעלות הלאה לפעולה הבאה. זאת אומרת, כשרמה מסוימת של צורך מסופקת, האדם פונה להגשמת רמה גבוהה יותר, שהיא גבוהה יותר במעלה. שבו טוב על הכיסא, ואני כבר אגלה לכם שהתיאוריה הזאת היא לא הוכחה. ומה שרואים בפועל, בתכלס, זה שאין באמת היררכיה, וכל הצרכים פועלים במקביל. אבל מה כן התיאוריה עשתה? היא נתנה לנו המשגה, וכל תיאוריה טובה לזמנה וטובה להמשגה שהיא נותנת לנו, והיא נותנת לנו את האפשרות לראות רמות שונות. אז בואו נכיר אותן ברמה בסיסית, בסדר? ובאמת תתבוננו עליהם גם כלפי עצמכם. אז הרמה הבסיסית, ואני אתעכב רק על האחרונה, אני אגיד בגדול את הראשונות, וצרכים פיזיולוגיים שמניעים את האדם לפעולה, כדי לפעול, כדי שיהיה לו למשל מה לאכול. מעל זה צורך בביטחון, למשל קורת גג, תעסוקה. אחר כך, כשהדברים האלה ממשיים, צורך בשייכות, להיות חלק מקבוצה למשל. אחר כך צורך בכבוד והערכה, שמפעילים את האדם, למשל לזכות בכבוד, הערכה מהסביבה. זאת אומרת, הוא יגיד, וזה לוגי עדיין גם בלי מחקר, פחות אכפת לבן אדם לזכות בכבוד והערכה אם אין לו מה לאכול. זאת הייתה הלוגיקה שלו. אבל מעל כולם, וזה אני כן רוצה להתעכב טיפה יותר, הצורך במימוש עצמי. אז בעצם מה? ופה שימו מרקרים, תחזרו לקשב רגע. צורך שמביא את האדם לממש את הכוחות שיש לו. עכשיו, כדי שהאדם יוכל לממש את הכוחות שיש לו, צריך מה לעשות? הוא צריך להכיר את הכוחות שלו. עכשיו, להכיר את הכוחות שלנו, מה הכוח שלי, מה היכולות שלי, מה הכישרונות שלי, וזאת יכולה להיות מלאכת חיים שלמה. ולפעמים אדם יכול לעבור חיים שלמים בלי להכיר את עצמו, בלי להכיר את הכוחות שלו. תיאוריות תעסוקתיות אומרות שהאדם יבחר במקצוע כשהוא פוגש שני תנאים. ומה שני התנאים האלה? בעצם במה אני טוב מאוד, לא רק טוב, כי אדם טוב בהרבה דברים, אבל במה אני טוב מאוד, מה הכישרון הבולט שלי, והדבר הזה צריך לפגוש את התשוקה. כששני התנאים האלה מתמלאים, אז המקצוע שבחרתי בו יהיה מקצוע כנראה טוב, אני אתמיד בו לאורך זמן, אני ארגיש מסופק, אני ארגיש שאני אעשה את מה שנכון לי. למה? כי כשאדם פועל פעולה בעולם, בחרתי בעבודה, בסדר? כי זה המרחב חיים שלנו שאנחנו נמצאים בו כמעט הכי הרבה זמן בחיים, בסדר? כשאני נמצא בעבודה שבה אני מממש את הכוחות שלי, אז יש לי כוח לפעול, בסדר? זה המשמעות במימוש עצמי, בסדר? מימוש עצמי בבחינת היכולת לעבוד על פי הכוחות שלי. ואמרנו, אדם צריך להכיר את הכוחות שלו. אז מהצד השני, כשהצורך במימוש עצמי לא מתמלא, ותחשבו על זה רגע עם עצמכם או אחרים, אפשר להגיע לתחושת חוסר סיפוק עצמי
ולפעמים אפילו לדיכאון. אז חשוב להדגיש, הרבה פעמים אנחנו תופסים מימוש עצמי כאילו משהו אגוצנטרי כזה, מימוש עצמי, מה עם הסביבה, רק את עצמך אתה חושב שהאדם עסוק בעצמו, אבל זה לא בהכרח נכון. כי אם אני מדבר על יכולות, אז חובה על האדם, אדם נולד עם יכולות, לאדם יש חובה מוסרית אפילו, לממש את היכולות שלו ואת הכישרונות שהוא קיבל. בסדר? במובן הזה התעכבתי והיה לי חשוב להדגיש, כי אני גם רוצה עם ילדים לעבוד, לעזור להם ממש מגיל צעיר, להכיר את הכוחות שלהם. אנחנו עוד נמשיך ונדבר על זה, שנדבר על איך מעוררים מוטיבציה בחלק האחרון שלנו. אז לכן אנחנו גם מוסיפים למאסלו זווית ראייה רחבה יותר, את הזווית ראייה של ויקטור פרנקל, שגם כולם מכירים, כתב את הספר, האדם מחפש משמעות, והוא מתרגם את הצורך במימוש עצמי כצורך להיות משמעותי ולהיות משפיע. תקראו את הספר. ומה הוא אומר? לאדם יש כוחות שגלומים בו, והוא צריך לגלות אותם, כמו שאמרנו. אז המוטיבציה היא מה? המוטיבציה היא לגלות את הכוחות, על מנת מה? להיות משמעותי בעולם, להשפיע טוב בעולם. בסדר? להיות משמעותי ולהשפיע טוב. אוקיי. עכשיו תחשבו, תוך כדי שאני אומר את הדברים האלה, איך אני חובר לדבר הזה עם ילדים ומבוגרים סביבים בחיים, כדי לעזור להם לפעול. אם אני עוזר לבן אדם להרגיש משמעותי דרך זה שהוא מכיר את הכוחות שלו, אני לא צריך לעשות הרבה, אני פשוט פילסתי את הדרך שלו. תיאוריה נוספת חשובה שאני רוצה שתכירו היא תיאוריית הציפיות של ורון. אז הוא אומר בעצם שהנאה, הנאה לפעולה, היא נוצרת באמצעות ציפייה של אדם, של יחיד, שההתנהגות שלו תביא לתוצאה מיוחדת. מה זאת אומרת? אנחנו מכירים את האמירה הידועה של אפקט פיגמליון, שנבואה מגשימת עצמה. אז בואו נראה את זה דרך התיאוריה הזו על שני צירים שונים. אז הציר הראשון זה ציפיות של אדם מעצמו. אם ציפיות ותוצאות, כן? ציפייה ותוצאה מזינות אחת את השנייה, זאת אומרת, קיוויתי להצליח במבחן אחרי שלמדתי, כן? למדתי למבחן, קיוויתי להצליח, ומה קרה? הצלחתי במבחן. אז מה קורה? ההצלחה הזאת מולידה ציפייה עתידית להצליח שוב. עכשיו מה קורה? השאלה שמתעוררת היא איך אפשר לשמור על היכולת הזאת לקוות, לצפות, לייחל, להשקיע כוחות, להמשיך להתאמץ, גם אם לא הצלחתי בפעם הראשונה, ילד לומד למבחן לא מצליח, מה קורה? איך שומרים על מוטיבציה לפי התיאוריה הזאת של הציפיות? אז פעמים רבות, שימו מרקר עכשיו, תהיו קשובים, אנחנו רואים אצל ילדים מוטיבציה גבוהה להצליח, אבל המוטיבציה להימנע מכישלון יותר גבוהה. ובעצם מה יקרה? החשש להיכשל הוא זה שיוליך אותם. עכשיו מה יהיה האתגר שלנו? לסייע לילד לדחות את סיפור ההצלחה, להצליח להחזיק את עצמו כמי שמחזיק את הרצון, את הציפיות לאורך זמן, להחזיק בראש לאורך זמן את התוצאה הרצויה שבו תבוא, גם אם זה לוקח עוד זמן, ובזמן הזה הוא ממשיך להתאמץ, להשקיע, ללמוד, גם אם זה קשה. בסדר? נדבר על עוד איך אפשר לעשות את זה עוד. והציר השני של ורון, הציר הראשון היה ציפיות של אדם מעצמו, אז הציר השני זה ציפיות של האדם מהסביבה, ציפיות של הסביבה מהאדם. אז זה אומר למשל הרב קרליבך, שכולכם מכירים, כל מה שילד צריך זה מבוגר אחד שיאמין בו. וזאת באמת הזמנה להתבוננות פנימית שלנו כמבוגרים. האם אני כמורה, האם אני כהורה, מצליח להעמיד ציפיות חיוביות מהילד שלי? מה הוא מרגיש ממני? אני מצליח להאמין מספיק שהילד יצליח? מה המסר הסמוי שילד חווה ממני? ולפעמים אפילו מה המסר הגלוי שאני מעביר לו בדבר היכולת שלו להצליח. בסדר? אני משאיר את זה כשאלה. בסדר? טוב, לפני שנעבור להתבונן על דרכים לעורר מוטיבציה, לפי כל מה שלמדנו עד עכשיו, בואו ננסה לנפץ כמה מיתוסים שגויים על מוטיבציה, ושוב לפי ריק לבוי. אז הוא אומר בספר שלו פריצת דרך למוטיבציה, שאנחנו מחזיקים במיתוסים שגויים רבים בנושא מוטיבציה אצל הילדים. עכשיו תשמעו, הוא אומר ככה,
עצם קיומם של מיתוסים שגויים מוביל אותנו, המבוגרים, להתנהגות שפוגעת במוטיבציה של הילדים. בעצם אותה מוטיבציה שאנחנו רוצים כל כך לחזק, בגלל מיתוסים שגויים עליהם, אנחנו פוגעים במוטיבציה. בואו נראה את זה. אז הראשון אומר ככה, דני הזה שום דבר לא מעורר בו מוטיבציה. מה הוא? עצלן. והוא אומר אחרת. הוא אומר לנו דבר כזה, ותקשיבו טוב. בעצם כל התנהגות אנושית נובעת ממוטיבציה. אתן לכם דוגמאות. אם חבר שלי מפסיק להתקשר אליי על בסיס שבועי, חבר מגיל 20, מכיתה ח', מתקשר אליי כל שבוע, והוא פתאום מפסיק להתקשר אליי. אני לא יכול לומר אין לו מוטיבציה לשמור על הקשר. מה המשפט היותר נכון לומר? התעוררה בו מוטיבציה להפסיק את הקשר. ואני צריך לעצור ולהבין מה המוטיבציה שהתעוררה בו כדי להפסיק. אני לא מדבר יותר במושגים, אומר ריק לבוי, של אין מוטיבציה של עצלנות, אלא מה המוטיבציה שכן התעוררה. אתן לכם דוגמה לילדים. אם תלמיד יושב בשורה האחרונה בכיתה בשיעור חשבון, מניח את הראש על השולחן, לא משתתף. הפיתוי הזה לומר, הילד הזה חסר מוטיבציה. אבל יותר נכון לומר שהתעוררה בו מוטיבציה להניח את הראש על השולחן ולא להשתתף. אגב, יכול להיות שהוא משלם מחיר כבד מאוד של תווית שלילית בעיני החברים, בעיני המורה או כל המורים עבור הבחירה הזאת שלו, ולמרות זאת יש לו מוטיבציה גבוהה להתנהג ככה כדי להשיג דבר אחר. מה? למשל המוטיבציה שלו יכולה להיות גבוהה מאוד, אבל היא לא מכוונת לחשבון. יכול להיות שהיא ממוקדת בהימנעות מכישלון, מתסכול, ואפילו להרגיז את המורה כדי לקבל איזושהי תשומת לב. הוא מרגיש לא טוב בחשבון. עכשיו אני מצליח לשמוע את המסר הזה? אבל יש לו מוטיבציה, זאת הפואנטה. מיתוס שני. הילד הזה יום אחד יש לו מוטיבציה, למחרת אין לו. עכשיו אנחנו יודעים שמוטיבציה זו תופעה יציבה. ילד שיש לו מוטיבציה ללמוד חשבון, תהיה לו מוטיבציה כל הזמן. למה אני מתכוון? התפקוד שלו הוא זה שיכול להשתנות. הוא יכול להראות חוסר עקביות בלמידה, ללמוד בצורה לא יעילה. בסדר? עכשיו תראו, הרעיון הזה שהמוטיבציה נשארת יציבה אבל התפקוד משתנה, אמור לגרום לנו להורים להיות איתות בעצם עבורנו ההורים, בקשר לתסכול שילד חווה כשהוא נתקל בקשיים בלמידה. אז מה תהיה המוטיבציה שלנו כהורים? לעצור ולהבין מה מקור הקשיים שלו, ולנסות לסייע לו להתמודד איתם. כשנעשה את זה נראה שוב שמה יקרה, המוטיבציה שלו הולכת ומתגברת שוב, כי מה היה מלכתחילה? המוטיבציה ללמוד חשבון הייתה תקינה. הלאה, מיתוס שלישי. תנו לו משהו ויעורר בו מוטיבציה. וספרים שלמים נכתבו על תגמולים חיצוניים ותגמולים פנימיים, אני אתן לכם את השנקל שלי. הורים ומורים, כולנו בעצם, משתדלים לעורר במוטיבציה בילדים, דרך הרבה פעמים תגמול חיצוני כתמריץ. אגב, אני לא נגד, אני רק רוצה לדייק איך כדאי להשתמש בזה. אז ככה, למרות שהטכניקה הזאת יכולה להשפיע לטובה על ההתנהגות של הילד בטווח הקצר, תן לך טופי, תסדר את הסלון. אבל מה היא לא בהכרח עושה? היא יכולה לעשות, אבל היא לא בהכרח עושה. היא לא בהכרח בונה מוטיבציה פנימית לאורך זמן. עכשיו, ילד יכול לעבוד קשה בבית ספר בשביל למטבע של 10 שקל, ולא כדי להתקדם בלמידה. שמה המטרה שלנו? אמרנו מוטיבציה פנימית ולא חיצונית, מוטיבציה ממושכת ולא קצרה. מוטיבציה שההשראה שלה היא רצון ללמוד ולצמוח. אז הרבה פעמים מערכות תגמול ששמים בהם דגש על תמריצים גשמיים, חיצוניים, יכולים לגרום לי ירידה במוטיבציה. למה? כי השתמשתי בה יותר מדי. ואז מה? זה כבר עובר אביוס, זה כאילו כבר הטופי לא שווה, צריך 2 טופי, זה גם לא שווה, כבר צריך שקית שלמה, 10 שקל זה כלום, תקרא ספר תקבל 5 שקל, אבל לא, אם לא תיתן לי 20 אני לא אקרא. כבר מוטיבציה נהיית לדבר הזה. עכשיו, זה לא אומר שלא צריך להציע תגמולים ותמריצים לילדים. תוכנית תגמול שמתוכננת טוב ומיישמים אותה ויכולה לעזור להשיג מטרות קצרות טווח וארוכות טווח, למתן התנהגות שלילית וכו'. עכשיו, איך עושים את הדבר הזה? מצמידים מוטיבציה פנימית וחיובית ביחד. ילד קרא ספר ונתתי לו 5 שקלים כי הוא קרא את הספר, אז אני אגיד לו, וואו, כל הכבוד, מדהים, נכון? היה כיף שהצלחת? אני ממש גאה בך. עכשיו, 5 שקלים האלה שנתתי,
הם הדבר החיצוני שהוא קיבל אותו, אבל באמת הדבר הפנימי שהוא קיבל זה את התחושת גאווה פנימית, את התחושה שלו שהוא מסוגל, את הרקוגנישן. אגב, אם אני חוזר לתיאוריה הראשונה של ריק לוין, אני רוצה לפגוש כמה שיותר צרכים ביחד דרך הדבר הזה. הוא קיבל הכרה, הוא קיבל שבח, תתבוננו על זה אחר כך. טוב, מיתוס הבא, והוא קורא מלא בתרבות המערבית שלנו. אנחנו תחת המיתוס שתחרות זו דרך מצוינת מאוד לעורר מוטיבציה. בעצם פעילות תחרותית, שיכולה להיות משחקים, חידונים, אפילו מבחנים, ודרך מאוד נפוצה במסגרת הלימודית שלנו וגם בבית אגב. אז אם נלך רגע לבית ספר, מורים יכולים לעודד תחרות, מתוך איזושהי אמונה שזה מעורר בילדים מוטיבציה לעשות את הטוב ביותר. אבל יש מלא מחקרים שמראים שזו טענה לא בהכרח נכונה. בעצם הקשר האמיתי בין מוטיבציה לתחרות, הקשר הוא כזה, תקשיבו טוב. האדם היחיד שתחרות מעוררת בו מוטיבציה, האדם היחיד שתחרות מעוררת בו מוטיבציה, זה זה שמאמין שיש לו סיכוי לנצח בה. ולכן, אם מורה בכיתת ב' למשל, מחליטה להשתמש בחידון, או אנחנו בבית, או במשחק כדי ללמד קריאה, מי הילדים שהתחרות, החידון הזה יעורר במוטיבציה לרצות לקרוא? הקוראים הטובים, אלו שיש להם ממילא מוטיבציה בתחום הזה. כי שאר הילדים שקשה להם לא ירימו את היד, לא ינסו, כי הם יודעים שהם יהיו אחרונים. מה תעזור להם תחרות פה? מה כן אפשר לעשות? לעודד את רעיון ההישג האישי הטוב ביותר, את הדלתא האישית של כל בן אדם. בעצם לעודד את התלמידים לשאוף ללא הרף לשיפור הביצועים האישיים שלהם, ופחות להשוות את הביצועים שלהם לאלו של האחרים. תתבוננו על הסוגיה הזאת, אנחנו לא עושים את זה. אנחנו משווים בין אחים, אנחנו משווים בין תלמידים, והכי נכון לעשות זה להשוות את הילד ביחס לביצוע של עצמו. ממש לדבר את השפה הזאת, וואו, תראו איזה יופי, דני אתמול עשה ככה והיום הוא עשה ככה, חברים, למחיאות כפיים. ואם כבר דיברתי על הכוח של קבוצה, אז חשוב לעורר בקבוצה שיתוף פעולה ולא תחרות. למשל, לתת עבודה משותפת. מה זה עבודה משותפת? מה זה קבוצה? אחד התנאים לקבוצה שיש בה תלות הדדית, שבעצם ילדים חולקים רעיונות, מידע, כישורים, חומרים. הצלחה של תלמיד תלויה בתפקוד של השותפים שלו. אני רוצה לייצר את הדבר הזה. בעצם ככה כל תלמיד לוקח אחריות, כי כדי שנצליח אני צריך להיות אחראי על משהו ואחרים אחראים על משהו אחר, וכמובן גם מקדם את המרכיב החברתי בכיתה, מקדם את האינטראקציה בין התלמידים, ילדים מדברים, מתכננים, דנים, משתפים, משבחים אחד את השני. אוקיי, מיתוס אחרון, ענישה זה גורם אפקטיבי ליצירת מוטיבציה. עכשיו, ברוב המקרים, ענישה זה פתרון לא יעיל וקצר טווח לבעיה במוטיבציה. זה עובד לטווח קצר, חבל על הזמן. לטווח ארוך, לא. יש לזה כמה סיבות. קודם כל, ילדים רבים, ובמיוחד לקויי למידה, ואפשר לדבר על זה, שנענשו כבר כל כך הרבה פעמים בחיים, הם פיתחו אימיוניטי, חסינות, אדישות אפילו, כנגד ענישה. הם כבר התרגלו לזה, מה זה עוזר? אז יענישו אותי, אני מוריד את הראש, נעבור את זה הלאה. ואז מה? ענישה יעילה, כל עוד הסכנה לענישה קיימת. הילד ישוב לסורו ברגע שהמבוגר יעזוב את החדר. מה עשינו בזה? אז למידה מתרחשת בעיקר באמצעות חיזוק הצלחות, וזה תכף ניתן דגש. אז מיקוד הילד בהצלחות של עצמו וחיזוק תחושת המסוגלות שלו. בעצם אם עשינו עבודה דרך ענישה וזה לא עבד, אולי כדאי לנסות להחליף גישה, זאת הטענה. טוב, אז איך בונים מוטיבציה פנימית? הגענו לחלק האחרון שלנו, של המפגש. אז מה היה לנו עד עכשיו? בואו נעשה סיכום קצר. עברנו על תיאוריות שונות שמסבירות גורמי הנאה ומוטיבציה של אדם, מבוגר, ילד. ניפצנו 5 מיתוסים שגויים על מוטיבציה, ובתוך מה שדיברנו עלו כבר לא מעט כלים ודרכי גישה נכונות כדי לעורר מוטיבציה. עכשיו בואו נעבור לחלק האחרון, נאסוף את זה קצת יותר, ובעצם את הדרכים לעורר מוטיבציה. אני אעשה את זה דרך, אתם רואים מה שכתוב פה בשקופית, היכרות וחיבור לקוחות, פיתוח, מאמץ, היכולת למאמץ, וחיבור למטרות. בואו נראה את זה.
אוקיי, כוח. אז יש שיר מהמם שכתב מורה עם תלמידים, השיר הזה נקרא בדיוק בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב. מכירים? תעשו עם האצבע הזאת של המסך. אין לי מספיק אצבעות, אז תרשמו רגע, בדיוק בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב, ותרשמו את זה לעצמכם, וזה ממש שווה הקשבה ביחד עם הילדים, בסדר? 5 דקות של שיר, קצת פחות מ5 דקות, מדהים. אבל מה הפואנטה של השיר הזה? שגם כשאני לא מצליח במשהו שרציתי לעשות, או שהסביבה שלי מתייחסת אליי באופן שמקטין אותי, אז חשוב שיתקיים דיבור פנימי של אני מוצלח. גם אם המעשים שלי לא תמיד מוצלחים. זה המשפט הראשון פה, אני מוצלח גם אם מעשיי לא תמיד. בסדר? אני מוצלח גם אם המעשים שלי לא תמיד. עכשיו אנחנו בתרבות ביקורתית כלפי עצמנו וכלפי האחרים. איך אני מצליח להחזיק דיבור פנימי כזה של אני מוצלח גם אם לא תמיד הצלחתי. עכשיו מעניין לראות אגב שגם ביהדות ההלכה הראשונה שעומדת בראש כל ההלכות קוראים לה התגבר כארי, אז בפשוט של זה אדם קם בבוקר יקום כמו אריה, פנתר, יזנק. מה יעשה? יאיר את השחר, יקום לפני השמש. אבל בעומק הפרשנות של זה היא, כמו השיר של שולי רנד, נקודה טובה, אתם מכירים כולם? אז כשאדם קם בבוקר, מה הוא צריך לעשות? לחפש בעצמו נקודות טובות. להאיר את השחר, להאיר את השחור. לתת זרקור של אור חיובי על עצמו, גם אם הכל נראה שחור. ובעיניי זה מרגש מאוד, מאמן. אז אני רוצה ללמד ילדים, ובעיקר את עצמנו, לקום בבוקר, להסתכל במראה ולהגיד, שימו את המדבקה הזאת. בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב. אנחנו רגילים, אמרנו כבר, לחפש את החלק החסר, תלמיד קיבל 90, איפה הנקודות החסרות, חוזרים הביתה, רואים כיור מלוכלך, למרות ששאר הבית נקי, במה אנחנו מתמקדים. אז החוכמה היא לראות דווקא את נקודות הכוח, להעיר על הצלחות. נגיד את זה ממש בקצרה, הייתה לי מורה שפעם לימדה אותי סיפור אמיתי של מורה, היא אומרת לי ככה, היה לי תלמיד שישב בסוף הכיתה, ראש מונח על השולחן, זוכרים, דיברנו עליו לפני רבע שעה, אבל זה לא מספיק שהראש על השולחן, הוא גם מוציא הערות, ממש מפריע למהלך השיעור, לא מסתפק בלהפריע לעצמו, מפריע לכולם. היא קוראת לו ללוח. עכשיו, מה קורה כשבאים ללוח? כשאני הייתי תלמיד, תכתוב 100 פעם על הלוח, לא להפריע בשיעור. אבל היא אומרת לו, לא, תכתוב ללוח את 5 דברים שאתה טוב בהם. עכשיו, היא אומרת לי, צחי, זה לא שהוא כתב לי משפטי מחץ על התכונות המהממות שלו, הוא כתב דברים בנאליים, אני טוב בכדורגל וכו' וכו' וכו'. אבל היא הייתה עסוקה בלעשות משהו אחר, לעשות לו פריימינג אחר, מסגור מחדש. היא אמרה לו, מה שכתוב ללוח זה אתה. איך שהתנהגת מקודם זה לא אתה. עכשיו, זה קשה. אנחנו לא רגילים לזה. לא רגילים לראות את הנקודות החיוביות. והפואנטה היא פה, שכשאני מדגיש את הנקודות החיוביות, אני סולל דרך להתקדמות דרך החיובית. תנסו אותי. אנחנו רגילים לגעור, להגיד, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב, תעשה את זה. אם אנחנו כבר אומרים תעשה את זה. לפעמים פשוט תתעלמו, תעצמו עין. לתת דגש על החיובי, על ההצלחות, בן אדם מתקדם. הוא ילך לכיוון שהערנו, הוא ילך לכיוון הפנס בחושך. צריך להקדיש לזה זמן ומשאבים. כדי מה לעשות? לסייע לילד להכיר את עצמו על הכוחות והכישרונות שלו. כי אמרנו, הצלחות מגיעות כשבן אדם עובד לפי הכוחות שלו והכישרונות שלו. אם הייתם שואלים אותי, הייתי מוסיף שיעור לתוכנית הלימודים שמלמדת את התלמידים הסתכלות חיובית על עצמם, ויותר מזה מסייעת להם ממש פסיכולוגיה תעסוקתית למפות במה הם טובים. פעמים רבות אנחנו נקרא לזה עבודה דרך איים של הצלחות, גם בלמידה וגם בכל שאר מרחבי החיים, ובעצם כמו שאמרנו מקודם, היכולת להדגיש את מה שעבד ולא להדגיש את מה שלא עבד. זה קשה, אבל זה עובד, ותנסו אותי בבית. אגב, כשעובדים ככה, לחלוטין רואים שילדים מצליחים לבנות מחסן פנימי של תחושת מסוגלות, ולהמשיך להתאמץ גם כשיש קושי. אז כל מה שאמרתי קודם על המוטיבציה להצליח, אבל המוטיבציה להימנע מכישלון יותר גבוהה, זה ממש עוזר לזה, עוזרים לבנות מחסן של להתאמץ מול קשיים, כי יש אסימונים פנימיים, תראו את הסרטון של ריק לבוי. הבא בתור.
מאמץ, בעצם השריר של היכולת להתאמץ, להתמיד במשימה לאורך זמן, להתייגע, מגיב, השריר הזה מגיב כמו כל שריר, איך הוא מגיב באופן חיובי? לאימון. שריר צריך לאמן, אפשר ללמוד איך להתאמץ. איך עושים את זה? לדוגמה, אדם לומד להשקיע אנרגיה כשהוא חווה תועלת, למשל חוויית הצלחה. איך? מי פה נהנה לרוץ 5 קילומטר? תרימו אצבעות. נו, מי נהנה לרוץ 5 קילומטר? כל הכבוד למי שאמר כן. רוב האנשים יגידו שלא. אבל תדמיינו את עצמכם אחרי ריצת 5 קילומטר. היה קשה רק להזין את עצמנו לעשות את הצעד הראשון. אבל בסוף, וואו, איזה חוויה. השרירים מפרישים אנדורפינים, שולחים תמונת סלפי לחברים, למשפחה, תמונת יד של הצלחתי, מקבלים חוויית תגמול, recognition. בפעם הבאה יהיה יותר קל לצאת לדרך? ברור שכן. אפשר ללמוד ללמד את עצמנו, את השריר שלי להתאמץ? ברור שכן. במובן הזה כל שבח חיצוני, הוקרה, פרס, למרות שהם חיצוניים, כל עוד הם מגבירים מוטיבציה פנימית הם עובדים. אז אני לא מפחד, כמו שאמרתי מקודם, לתת תגמול חיצוני, בהינתן שהצמדתי אותו לדיבור פנימי של חוויית הצלחה. למשל, איזה יופי שמצאת כוחות להתאמץ וללמוד למבחן שעה שלמה, אני גאה בך על זה. אם אני אתן פה קוביית שוקולד זה יפגע במוטיבציה, ברור שלא. אחרי שאדם לומד שמאמץ מביא לתוצאות, הוא משכלל את הרצון מצרכים בסיסיים לרוחניים יותר, הוא עולה במדרגות כדי להתקדם, ויכול לעבוד יותר על כמה להתאמץ. וזה חשוב, הכמה להתאמץ, צריך לתת דגש לסולם מאמצים מדורג, בעצם חשיפה מדורגת לתסכול, מותאם לפי גיל, רמת התפתחות. אם לא נעבוד באופן מדורג, אפשר לשבור את הרצון. אז שוב פה, לעבוד בסולם מאמצים מדורג כל פעם, קפיצה קטנה נוספת, לא לפחד מתסכולים, תסכולים הם חשובים, הם עוזרים לנו לגדול, אבל כל עוד התסכול הוא בסולם מאמצים מדורג. שקופית אחרונה שלנו, ואז נעבור לשאלות. אני ממש עומד בזמני, כל הכבוד לי, שבח עצמי. מטרות, עכשיו זה חשוב. כשאנחנו מדברים על גורמי מוטיבציה, אי אפשר שלא לדבר על היכולת של האדם לקבוע מטרות, שמה המטרות? אמצעי לעורר הנאה לפעולה. אז מה אני רוצה לעשות דבר ראשון? לסייע לילד לדבר עם עצמו, לפתח מודעות באשר למה המטרות שלו בכל אחד ממרחבי החיים. תתפלאו, הרבה פעמים אדם יכול לעבוד על אוטומט שנים רבות, כמו שהוא לא מכיר את הכוחות שלו, הוא לא מכיר את המטרות שלו, למה אני עושה את מה שאני עושה. בכלל לא לשאול את עצמנו, מה המטרה שלי בפעולה הזאת, למה אני עושה את זה. שברור שבמצב הזה, כשאין מטרות, ואני בכלל לא מודע אליהם, אין לי דיבור פנימי למטרות שלי, המוטיבציה לפעולה כנראה תהיה נמוכה. אז בעבודה שלי עם ילדים, אני קודם כל עוזר להם, אני עוזר להם לעצור, וקודם כל לשאול את עצמם את השאלות הבאות. שאלות פשוטות, אבל צריך לתת סינקופה, עצירה. מה המטרה שלי בתחום חיים מסוים? עכשיו, כשאני שואל מה המטרה שלי, אני לא רוצה שיגידו רק משפט סתמי. ממש תסרטטו איתם תמונת עתיד רצויה. תלמידים, ילדים, לסרטט תמונת עתיד. לא עוד 5 שנים, עוד חודש, עוד שבוע. מה המטרה שלי בתחום חיים מסוים? תסרטטו, תכתבו, כשאני אצליח ויראה ככה וככה, ואני ארגיש על עצמי ככה וככה, ואני אחשוב על עצמי מחשבות כאלה וכאלה, ואחרים יחשבו לי ככה וככה, וזה ייראה ככה וככה. בסדר? כשסרטטתי את זה, זה עובד יותר טוב. אני כבר, יש לי ויז'ואלייז, אני יכול לדמיין את זה ממש. עוד שאלה, מה מפריע לי לעשות את זה? שאלה הבאה, מה אני צריך לעשות כדי להתקדם למרות הגורמים שמפריעים לי? ושאלת יהלום למתקדמים, פרח, פעמון ושיר, מי מנהל את מי? אני את הקשיים או שהקשיים מנהלים אותי? שאלה קשה. אבל אולי יותר חשוב מהכל זה שהתהליך של שאלת שאלות הוא לא מאורע חד פעמית. אתם רואים כתוב במצגת חיבור מתמיד למטרות. צריך כל הזמן, לא פעם אחת, כל הזמן להתבונן על יעדים עתידיים ואיפה אני ביחס אליהם, לקבוע את המטרות האלה כשהן ריאליות. תסתכלו על מודל שנקרא סמארט, לא נרחיב פה עכשיו, הוא עוזר לנו בעצם לקבוע מטרות באופן שהוא באמת ריאלי ומותאם למצב שאנחנו נמצאים כרגע. זהו.
זה הזמן לשאלות. אני סוגר את המצגת. נטע, את תעשי לנו את זה, תגידי לי איך עושים את זה. את על מיוט. את על מיוט, נטע. אז אני אומרת קודם כל תודה רבה על ההרצאה. לי זה כבר נתן מוטיבציה לעשות כמה דברים, אבל בעצם אנחנו רוצים שתרשמו שאלות בצ'אט, דברים שעלו מתוך ההרצאה, דברים שהייתם רוצים שצחי יענה עליהם בשמחה. יש פה שאלה קטנה של איך קוראים לספר של ריק לבוי, וגם האם ככה מה שככה דיברת מתאים גם למתבגרים, אז נשמח אם תיתן דוגמה סביב מתבגרים, העקרונות של המוטיבציה. כן. אז קודם כל לספר קוראים פריצת דרך במוטיבציה, כמה מתוחכם. פריצת דרך במוטיבציה. כל מה שאמרנו מתאים לכולם. ניסיתי לתת דוגמאות לאורך הדרך, אבל החוכמה היא אפילו לא רק מתבגרים, גם מבוגרים. זה בעצם לקחת ילד, למשל אם דיברנו עכשיו על מטרות, מתבגר, ולשאול אותו מה המטרות שלו קדימה, זה יעבוד עם כל אחד כמו ביצה, אפשר לבשלה רכה ואפשר לבשלה קשה. אני אעבוד עם כל בן אדם בהתאם לרמה שהוא נמצא, בסדר? כשעולים במדרג וצריך הכרה, שבח, תגמול, רמת התגמול יהיה שונה לילד, תגמול חיצוני שאני מצמיד לפנימי, יהיה שונה אצל ילד קטן לעומת ילד גדול יותר, מתבגר יותר. מה יהיה עדיין התקף לכולם, עצם זה שצריך את התגמול החיצוני או הפנימי ולהצמיד אותם, ובעיקר שזה יהיה אותנטי ואמיתי ופוגש אותו. אוקיי, מהמם. אני אשאל ככה עוד כמה שאלות שבינתיים הצטרפו לצ'אט. איך מוצאים את הייעוד, היכולת והתשוקה, וגם יש פה ככה עוד שאלה מעניינת. רגע, אחד. שאלת שאלה בומבה. אוקיי. איך מוצאים את הייעוד? איך ניסחו את זה? תגידי שוב, איך מוצאים את הייעוד, היכולת והתשוקה? כן. זה לא שאלה ל7 דקות שנשארו לנו. איך אנחנו יודעים להתמקד בעצם? מה הכיוון הנכון? אני אגיד, שאלה ממש חשובה. קודם כל זה תהליך של התבוננות ארוך טווח. וכל בן אדם נולד עם סט של יכולות. ואדם צריך להיות עסוק, והסביבה, אנחנו כמבוגרים יש לנו אחריות לעזור לילדים לאתר את הכוחות שלהם. ולהתבונן ולתת מקום לכוחות האלה. ילד שהוא לא טוב במשהו מסוים, האם אני אמשיך לדרבן אותו לכיוון הזה, או שאני אגיד לו, וואו, תראה איזה יופי, כשאתה מצייר זה מרגיש שזה קל לך. בסדר? בוא נחשוב ביחד, מה אתה מרגיש שטוב לך, שקל לך, שאתה מצליח? הוא לא ייתן תשובות בהתחלה, אבל כשאני לאורך זמן עוצר ומדבר עם אדם בכלל על זה שצריך לשאול מה הכוחות שלי, הוא יתחיל להתרגל לבדוק עם עצמו את הדבר הזה. איך? הוא מקבל פידבק מעצמו, הוא מקבל פידבק מהסביבה, במה הוא מצליח יותר, ובמה יש לו חוויה שיותר קל לו לעשות. אז דרך 3 הפריזמות האלה, במה קל לי, במה אני מרגיש שאני מצליח, ובמה הסביבה מתגמלת אותי, הוא יתחיל להתחבר יותר לכוחות שלו, והדברים שהם קשים לו. בסדר? אבל זה לא מאורע חד פעמי, זה מאורע ארוך טווח, ממש. שאלת הייעוד, שגם הבלחת אותה פה בתוך מה ששאלת, היא שאלה יותר עמוקה, האם הייעוד שלנו נסמך על הכוחות שלנו, זאת אומרת, האם מה שאני צריך לעשות בחיים הוא תולדה של במה אני טוב מאוד, כמו שאומרת הפסיכולוגיה התעסוקתית, ויש לי תשוקה אליו, זו שאלה, זאת אקסיומה, אני לא יודע אם זאת התשובה הנכונה, אחרים ייתנו עוד תשובות, הנחתי פה אקסיומה. אוקיי, זה באמת שאלה, כי דווקא לפעמים אנחנו רוצים לעסוק במשהו שזה לא הדבר הכי טוב שלנו וחוזקה שלנו. שאלה מעניינת. וגם בבית ספר אנחנו רוצים לפתח מוטיבציה גם בתחומים פחות מעניינים, סקרנים, חזקים, אבל יש פה עוד שאלה שבעיניי מתחברת. ילד שקשה לו במסגרת החינוכית, והוא עושה מאמץ להיות נוכח,
האם השאלות והיעדים לא יהוו לחץ שלילי לדחוק אותו החוצה דווקא? איך זה יעזור לו לכוון קדימה ולא לקחת צעד אחורה? כן, קודם כל נתנו הרבה מאוד דוגמאות, המצגת הזאת ביחד עם ההרצאה יעלו לאתר לפורטל, תחזרו להקשיב לזה שוב, והמצגת גם תהיה שם כי היא מוקרנת תוך כדי. אני לא תמיד אשתמש בכל הכלים עם כל ילד, זאת אמירה ממש חשובה בזכות השאלה הזאת. אבל למשל ילד כזה שממש מתאמץ, אני אלך איתו לכיוון של איים של מסוגלות. בואו נראה איך אני מצליח לתרגם עבורו את המאמץ המתמשך הסיזיפי הזה, וצריך לעצור ולהבין למה הוא מתאמץ ולא מצליח, מה הדבר שמעכב שם. אבל בואו נבחר דבר אחד שהוא יצליח בו, או מקצוע אחד, או אפילו תחום ספציפי, ואני רוצה שהוא יחווה בו הצלחה, ואני אחתור מחתרות כדי לגרום לו להצליח בדבר הזה, ושזה יהיה אותנטי. עכשיו, שהוא ימשיך להשקיע, אבל באמת שהוא יחווה הצלחה. ויכול להיות שזה אומר שאנחנו לרגע מסוים נתמקד בזה ולא בדברים אחרים. בעצם בסולם מאמצים מדורג, אם אני רגע מנסה לאסוף את כל הדברים שדיברנו, ועבודה עם איים של מסוגלות, אני אנסה לעזור לו להתמקד לכיוון ספציפי שהוא יחווה בו הצלחה, כי כשהוא יחווה בו הצלחה הוא יקבל משוב, כיוון חוזר, אני מסוגל להצליח, התחברתי לכוחות שלי. אוקיי. יש פה ככה עוד כמה שאלות, אנחנו נבחר מהם אחת או שתיים, ואיתם אנחנו נסיים. יש פה שאלה איך לעורר מוטיבציה אצל ילדה בת 8 למפגשים עם מטפלת רגשית. ההורים חושבים שזה חשוב, אבל איך מעוררים את זה אצל ילד, אם זה לא משהו שהוא מבקש? אני מחייך כי כל מי שפה בפורום שהוא מטפל וכו' מהמקצועות הטיפוליים ייעוציים יודע שכשילדים מגיעים לטיפול הרבה פעמים זה המוטיבציה של ההורים ולא המוטיבציה של הילד או הילדה. ואיך אנחנו עובדים עם הדבר הזה. אז אני יכול להגיד לכם רק מה שאני עושה. בסדר? קודם כל, גיל 8 זה גיל שכבר אפשר לדבר עם ילד. בסדר? קודם כל יצירת קשר טובה, ולהתחבר לילד ולעשות reaching out, יצירת קשר היא חשובה. בסדר? ולא לבוא ולהנחית את המטרות של המבוגר, אלא לנסות לעשות בירור עם הילד אחרי יצירת קשר באמת, וצריך כימיה, אין גורם מטפל, זה צריך כימיה, ואני צריך להיות קשוב רגע לתדר, למה שהילד מביא, ולנסות לראות למה מבחינתו הוא נמצא. בסוף בעומק, ילד מגיע גם כי יש משהו שגם מביא אותו מצידו לשם. אבל הרבה פעמים הוא עסוק יכול להיות כל מיני דוגמאות, בלי להכליל, הוא יכול להיות בהסתרה, הוא רוצה להציג איזה פרסונה כלפיי המטפל שהכל בסדר, אני צריך לרכוש את האמון כדי שהוא יביא את הקשיים, בסדר? אז אני אתן לתהליך הזה להיות איטי, מדורג, לתת לזה להתרחש וליצור קשר. הרבה פעמים יצירת קשר, היכולת לעשות הצטרפות והובלה, לברר עם הילד למה הוא מגיע, עושה את העבודה, מקום לא שיפוטי שמאפשר לו באמת להביא את עצמו לאט לאט באופן מדורג, בלי לחץ של ההורים, לטפל בזה כאן ועכשיו, שגר ושכח, ולפעמים זה לא מצליח. אוקיי. שאלה אחרונה לסיום, למרות שיש פה עוד כמה. כל שאלה ככה מעוררת עוד שאלות, אבל אנחנו נבחר את האחרונה. איך מעודדים ילדה בת 7 לחזור לקרוא? לפני המלחמה היא שמחה והתמסרה לרצף הקריאה, אבל כעת מתקשה להתרכז ולקרוא. וזה קצת מחבר אותנו לאיך מחזירים מוטיבציה לדברים ככה שגרתיים ויומיומיים שהיו מורגלים בהם לפני התקופה הזאת. כן. אז קודם כל אני לא יודע לגבי ילדה בת 7 מה הגורמים שמעכבים את הקריאה. אז חשוב לי, לא נעשה את הבירור הזה עכשיו, אבל מה הגורמים שמעכבים את הקריאה. זה חשוב כי כשאני יודע מה מעכב אותה, אני יכול לעזור לה להתגבר על הקשיים. יש כל מיני סוגי מענים שהיא צריכה. לגבי המוטיבציה שם, מה עזר לה קודם? אני אעצור ואני אשאל את עצמי, מה הדברים שעזרו קודם? מה קרה עכשיו שהשתנה? השריר נרדם, היא התיישבה על הכורסה מדי, היא התעייפה,
היא פחות מאמינה בעצמה, היא רואה שאחרים התקדמו והיא לא התקדמה, ופתאום הפער הוא גדול מדי עוד יותר, כי עבר הזמן. אני לא יודע מה הדבר, אבל אני אעצור לאתר את האיתות, זאת אומרת, מה הדבר שעומד מאחורה, ולעבור האיתות הזה לתת את המענה המתאים. ושוב, לחבר אותה להצלחה, לתגמל אותה ביחס לעצמה ולא ביחס לסביבה. ושימו לב שנתתי כמה אפשרויות, כי באמת יש כמה אפשרויות פה. מעולה. צחי, אני רוצה להודות לך על ערב מעניין ומלמד. יש המון תגובות בצ'אט שככה מאוד מעריכות את ההרצאה ואת התוכן ואת העברה שלה בצורה מקצועית ומעניינת. כתוב אפילו אתה אלוף, אז אתה אלוף. אז תודה רבה לכל ההורים שככה הקדישו את זמנם להתחבר לאיך לבנות מוטיבציה ומסוגלות אצל הילדים. שיהיה לכולנו ערב טוב. אני מזכירה שכל יום שני יש לנו הרצאות מעולות להורים. גם שבוע הבא מתוכננת הרצאה ככה מאוד מאוד טובה, אז אתם מוזמנים להיכנס גם שבוע הבא. שוב תודה לצחי גלצר על הרצאה המעניינת, ושיהיה לכולנו ערב טוב. ההקלטות יהיו בפורטל הורים. לילה טוב.